של חנה גלו, שכולם מכירים. יותר נכון, בחרת אותה. בחרת, עצרת. בעבודות שהיו פה, זה חלק קטן מאוד ממה שיש לחנה. חנה עובדת כבר הרבה שנים, אבל בצורה, מה זה, בולדוזר. והעבודות שאתם רואים פה, הן עבודות שצעירה מפה ביפו. היא פשוט הייתה יוצאת. והחוצה תופסת פינה, מציירת, רושמת, חוזרת מבפנים ועובדת עליה. עכשיו היא עובדת עליה, ושוב פעם זה גמור, היא הולכת הביתה, לוקחת את התמונה, חוזרת אחרי חודש, חודשיים, היא חוזרת עם התמונה, היא אומרת צריך פה עוד משהו, משהו לא חסר, עוד זה. וככה חנה עובדת, עובדת בלי סוף, וזה אתם יכולים לראות בעבודות שלה. יש פה טכניקות שונות, גישה שהיא למעשה אחת, והיא לצייר ולצייר ולצייר ולעבוד, והראש אצלה עובד עם הרגש, עם הרגש, והעבודות שלה הן בעצם לפי דעתי יצירה שהיא מבטא את עצמה, יוצרת עבודות, והעבודות מדברות בעל עצמה. לציין לי כמה דברים. קודם כל, הרקע של חנה זה היא בוגרת 4 שנות לימוד באבני ובוגרת המכללה לאומנות ברמת השרון, ובעיקר היא למדה אצל האומנים דוד כפתורי ז"ל, ולאחרונה היא לומדת אצל איתמר סיאני. היא עובדת אצל איתמר סיאני. חנה היא ילידת עלתה ארצה ב-51, והיא חניכת קיבוץ מרחביה עד גיוסה לצה"ל. אני אוהבת לצייר, אומרת חנה. מרגע שהנחתי את הצבע על הבד, נשאבתי בקסמה, וזאת האמת. כמי שילדותה ונעוריה עברו עליה בחיק הטבע, במרחבים פתוחים, קיבוץ מרחביה, שדות רחבי ידיים וחורשות של עצים מלאי הוד, למדה חנה לחוש את היופי וההדר ולהתבשם ברכות הנפלאים, והיכולת להעתיקם ולהנציחם על הבד בצבעוניות ובתיאורים שבהם היא מערבת גם את רגשותיה